מה חדש שאת רוצה פה, כמה לפני. זה הלבן הזה שאת ניתפת אותו אז, לולי? כן. זה מצוק. זה אי נראית. הוא. נתקע בזה. הוא לא פחדן, בגלל שליטפו אותו, אז הוא כבר לא מפחד. הנה, יש שם עוד שניים. ואיפה עוד? שם עוד אחד. ושניים שמה. שמה. זה של הקפצנית. אוי, היא מרביצה לו. זאת היא מרביצה לו. ראית? למה? הוא לא שלה. אז מה?